מזויפת. מזויפת? איך את יודעת? כי הצבא האמיתית אצלי. מה טרקטורים? למה אתה לא מטפל בצבא? הם נעלו את השערים, אי אפשר להיכנס. תקשיב, עוז, הלקוח מלמעלה בודק אותנו כל הזמן ואין לו סבלנות. תטפל בצבא הזאת דחוף. יש! אין עלינו, אחי, אנחנו נוצאים את המתנ"ס הזה, לא משנה עוז ולא אף אחד אחר. יאללה, בואו נביא את הקוד הזה לברזלית. יש לנו להציע לך חוג משהו לא נורמלי בול למתנ"ס שלך. חוג צלילה יחיד ומיוחד במינו. טאדם! פיצחנו עוד קוד. איזה יופי. רגע, איפה הבנות? הם שמרו אותה למתנ"ס, שאנשים לא רוצים לא ייכנסו. מעוז למשל. עוז הזה, אני אומרת לכם, הוא ינסה להיכנס לפה, הוא לא יוותר, אתם תראו, זה איש נורא. שלום, ברוך הבא, אתה בטח פה. אני אנחש. חוג צלילה. בינגו! מה? בינגו! איך אני ככה ניחשתי? אתם לא תאמינו, ילדים, אני פותחת פה חוג חדש, חוג צלילה. אתם בטח אומרים לעצמכם, ברזלית, חרב חדה מונחת על צווארו של מתנ"ס, ואת עושה חוגים חדשים, מה יש לך? ככה אני, מאמינה וזורעת, מסתכלת קדימה, איני מתייאשת מן המכשול שבדרך. מאוד ריגש. מה? מאוד ריגש. חן, כזאת אני מרגשת נורא. לא משנה, מה אני מקשקשת? קדימה. יש לנו עוד 5 קודים לפצח ואנחנו פותחים את הכספת. אנחנו נראה לעוז ולחברת נדל"ן שלו מה זה. קדימה. רגע, אתם בטח נורא רעבים. מאוד. יאללה, ברזלית מפרגנת לכם, אני מזמינה פיצה לכולם. רגע, תוספות? בצל. מה? אנשובי. בסדר. טוב, קדימה. רגע! אני מבקשת שתשימו לב טוב לשליח. יש לי הרגשה שעוז הנכלולי הזה ינסה להיכנס לפה ולהפריע לנו לפתור את הדבר הזה. אתם תשימו לב טוב, בסדר? מעולה. קדימה. יאללה, כל הכבוד חמודים. אין אתם אלופים, אין עליכם. שלום, ברוך הבא, איזה מרגש. בוא תיכנס. כמה זמן רציתי להקים חוג צלילה, ככה משמיים זה בא אליי. מפעלות מתגשמולפון. מה? מפעלות מתגשמולפון. כן, בדיוק. בוא אני אביא לך את החוזה. שנה ראשונה חינם? או שזה יכול כל כך להסתדר לי עם התקציב של המתנ"ס. טוב, תראה, זה חוזה, תחתום פה ופה ופה. לדעתי אפשר כבר להתחיל שבוע הבא. יש לי רק איזה משברון קטן, אני פותרת אותו ונתחיל את הזה, אין שום בעיה. עיפרון? לא, עיפרון זה לא טוב לחתום חוזה בעיפרון, לא. חוזה, לא, עיפרון זה לא, או עט, חוזה חותמים בעט, כמו שצריך, ככה. יופי, מעולה. ואני אפתור את המשברון הזה, זה צ'יק צ'ק, זה מאחורינו, ואתה תתחיל פה את החוג. לא, אין פיצויים, סליחה, זה חוזה סטנדרטי, לא נותנים פיצויים פה. תחתום בבקשה. מעולה. עכשיו תראה, אתה יכול ככה עכשיו להסתובב פה במתנ"ס, תחפש את החדר שבו נראה לך אפשר יהיה להתחיל את האימונים שבוע הבא על יבש, תראה מה החדר שנותן את האווירת אוקיינוס הכי טובה שאתה מחפש, בסדר? מעולה. חתמת? כל הכבוד, כן, נפלא, יופי. עכשיו, אתה ממהר, אתה לא יכול עכשיו לחפש, אתה יודע מה, לא נורא, באמת אין לחץ, תחזור בשבוע אחר. בסדר, שבוע הבא אני טועה. אין בעיה. אני לא ממהר. לא, אני לא יכולה. סליחה, תתקדם. אני לא ממהר. לא הבנתי, מה? בסדר, אחר כך, נמשיך שבוע הבא, מצוין. תודה שחתמת. איך אנחנו מתרגשים שאתה מצטרף למתנ"ס שלנו, כל הכבוד. זה בא בחביתו וזה בא ביקורתו. נשברה הקדוש של זה ביקורתו של זה, פטור. שלזה רשות להלך, ולזה רשות להלך. היה בעל הקורה ראשון ובעל החבית אחרון. נשברה החבית בקורה, פטור בעל הקורה. ואם עמד בעל הקורה, חייב. ואם אמר לבעל הקורה, עמוד, חייב. וואו, איזו משנה ארוכה. הייתי רעבה. כן, כמה חביות וקורות, מה קורה פה? טוב, ברור שיש פה הרבה דינים. פטור בעל החבית, חייב, פטור, חייב. אם יש הרבה דינים,
אז בדרך כלל לפני הדינים מגיעים המקרים, לא? זה אומר שיש גם הרבה מקרים. המשפט הראשון נשמע כמו מקרה. זה בא בחביתו וזה בא בקורתו. נשברה כדו של זה בקורתו של זה. יש. וגם היה בעל הקורה הראשון ובעל חבית אחרון. נשברה החבית בקורה. ואם עמד בעל הקורה, ואם אמר לבעל חבית, עמוד. תכלס, בהמשך נראה די אותו דבר. כן, רק שפה הוא הפוך. היה בעל חבית ראשון ובעל הקורה האחרון. יש. נשאר עוד משפט אחד, שלזה רשות להלך ולזה רשות להלך. זה טעם. איך ידעת? שזה קיצור של מפני ש... מה זה? זאת את? מה הולך פה? עלתה לי בלגן שלם. וואו, את כל זה צריך לגלות קשוח הפעם. טוב, אבל מירם, את בטח יודעת מה קרה שם. אני יודעת מה קרה, אבל אין לי מושג איך זה קשור למשנה. לא יש שם לא קורה ולא חבית. אני הולך לדבר עם ריקי. אולי היא אפילו תביא לי מאחת מעוגיות החימה הטעימות שלה. ואולי אני באה איתך. את הולכת ללמוד את המשנה עם הרב רימון? סבבה. מי שהזמינה פיצה? מה קרה לך? אתה בסדר? אני בסדר, אבל תראו מה קרה לפיצה. ועוד המגש עם הפטריות. הכי שווה. איך זה קרה? ברזלית הזמינה לנו פיצות. האמת, פינקה כמו שצריך. הזמינו לנו 6 מגשים. אוקיי, אז איך הפיצה הגיעה לפרצוף שלך? אני הלכתי במסדרון, ואז פתאום משום מקום הגיע צוללן. צוללן? כן, הוא בא לפגישה עם ברזלית. היא רוצה לפתוח פה חוג צלילה. לא משנה. קיצר, אני הייתי מה זה מורה, ולכו תדעו כמה פיצות RZD השאירו לי עד שאני אחזור. אז תכלס, אני הלכתי די מהר. והוא בכלל אין לי מושג לאן הוא הסתכל ומה הוא חשב, אבל בשורה התחתונה הוא נתקע עם השנורקל שלו ישר במגשי פיצה, והמגש העליון אשכרה עף לי לתוך הפרצוף, כמו בסרטים. תאונת פיצות. אשכרה התנגשת בצוללן באמצע המסדרון. אני שמח שזה מצחיק אותך. בקטע טוב, אתה יודע. טוב, תקשיבו, אנחנו חייבות לעשות את התחקיר לריקי וללמוד את המשנה. אין לנו זמן. אם כבר תעשו תחקיר לסוללן הזה. אני לא מבין, הוא לא שם לב לאן הוא הולך, גם כיסח לנו פיצה שלמה, ועוד עם פטריות. האמת, נראה לי שמה שקרה לך דומה קצת לתחילת המשנה. איך הגעת לזה? זה בא בחביתו וזה בא בקורתו. מדברים פה על מישהו שהולך עם חבית, ולקראתו בא מישהו שסוחב קורה. מה קשור חבית וקורה למה שקרה? זה רק דוגמה, זה יכול להיות כל מקרה. ששני אנשים הולכים אחד מול השני ומחזיקים משהו. יעני, זה בא בפיצתו וזה בא בשנורקלו. חזק. ואז מה קורה? ואז הם נתקלים אחד בשני. והקורה שוברת את הכד. וואלה, באמת דומה למה שקרה לי. רגע, אבל איך פתאום נשבר כד? אמרנו שמדברים פה על חבית, לא? לפי מה שאני זוכרת, הפרשנים מסבירים שבלשון המשנה כד וחבית זה אותו דבר. כאילו, חלק מהאנשים קוראים לו כד, וחלק קוראים לו חבית. אוקיי, אז הוא עם הכד, חבית, מגשי פיצה, הולך, ומולו מגיע מישהו עם קורה? שנורקל. והם מתנגשים אחד בשני, והקורה שוברת את הכד. השנורקל שובר את הפיצה. והדין הוא פטור. מה? איך פטור? הוא לא שם לב לאן הוא הולך. כיסח לנו פיצה שלמה, ועוד עם פטריות. המשנה נותנת טעם, שלזה רשות להלך ולזה רשות להלך. אבל אני לא מבינה את זה. אם לשניהם יש רשות ללכת במסדרון, זה אומר שמותר לצוללן הזה לבוא למתן ולפרק לו את הפיצה? זה בית מוזר. בדיוק. מה הקטע? ועוד פטריות. נכון, אבל אפילו שהוא נתקל בך, עדיין לשלכם יש את הרשות ללכת שם, ושלכם צריכים להיזהר. וואלה. ולכן הוא פטור. סחטן עליי חלל. בין לנו בשיעור משנה פצצה. וגם פיצחנו את המקרה הראשון. המקרה הראשון בכלל לא היה צריך לפצח. אין ריבוע ריק מתחת לפטור הראשון. יאללה, אנחנו חייבות להתקדם. אנחנו הולכות לריקי? עלה אל הרב רימון. יאללה. יאללה, בוא. ואני הולך לנקות את עצמי. בהצלחה לך. רק תיזהרו לא להתקל באיזה צוללן בדרך, אה? הלו, נו, מה קורה? הכל בסדר גמור, הצלחתי לחדור למתחם. איזה מחם? הכל טוב, הצלחתי לחדור למתחם. אני לא מבין על מה אתה מדבר. הכל מצוין, הצלחתי לחדור למתחם. מצוין. מה עם הצבא? לפי מה שהבנתי, נשארו להם עוד 5 קודים לפתוח את הכספת. איזה כספת? הצבא בתוך כספת?
לא יודע, לא ברור, אולי, כנראה, לא יודע. אז למה אתה מחכה? יש לנו עוד 14.5 שעות עד שהשטח עובר לידיים שלנו. אסור לנו לפספס. תיכנס לפעולה, תבדוק מה קורה שם, ותראה שאף אחד לא מפריע לתוכנית. ברור? ברור! בוס, רק ליתר דיוק, 13 שעות ו44 דקות. עוז, אם אנחנו מפשלים זה הסוף שלנו. תעשה כל מה שצריך שהם לא יגיעו לצבא. כן, המפקד! חיה! אמרו לי נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דת. וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם. ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפתרת. איזו בהירות